טוב וברוכים הבאים לפתיחת הסיבוב השני בליגת הבורסה לניירות ערך, מחזור מספר 14, מכבי חיפה נגד הפועל חדרה, כאן בסמי עופר. מוחמד מצטרף מאחור, פותח את זה שמאלה עכשיו. כדור יפה, הנה חזיזה, כדור טוב, איזה יופי של כדור ואיזה יופי של עדיפה של לבקוביץ'. הנה הטעות, והנה השאר! מי אם לא דין דוד? 1-0 מכבי חיפה אחרי 34 דקות של כדורגל. הלחץ נושא בסופו של דבר פרי. טעות אחת בהגנה של הפועל חדרה מספיקה למכבי חיפה כדי לעקוץ, והיא עושה את זה נהדר. הקבע הזה לא יכול לחזור למשחק. קורצקי חייב לעשות שינוי בחצי. כמו שאתה אומר את זה, הנה כדור רוחב טוב. וגוזלן בעמדת נגיחה מצוינת, לא עולה מספיק גבוה. וזה בדיוק מה שחדרה הייתה צריכה לנסות כל המחצית, כי זה הייתה התקפה נהדרת עם הזדמנות ענקית. זה דרך אל הקו מוחמד. דין דוד מגיע ראשון לכדור הזה, מחזיר אותו לרודריגז. רודריגז נותן להצילי וישר לאמצע, וישר לידיים. כדור עומק עכשיו מגיע לאבו פאני, מוציא אותו! וואו, איזה החמצה של שירי. לא מתאים. יש לגוזלן משחק נהדר. זה לכדור הזה ללרבידי בצד ימין. מלא את זה טוב. והכדור הזה חומק. הייתה פה התאמות נהדרת, נהדרת לאברמוב. קריאת משחק יפה מאוד עכשיו. הנה הזדמנות. הצילי מעל השאר. עכשיו מקבל סטריין את הכדור במצב טוב, יש לו המון דרך ללכת עם זה, כדור מדויק ויהיה פה שער. 1-0 קטן למכבי חיפה, נותן לה 3 נקודות וציפייה למידע של הפועל באר שבע.